לא רואה אותנו טוב, אז זה הציג לכם. אני רק רוצה להמחיש בכמה דקות שיש לי, שלימפומה היא מחלה מאוד מאוד מגוונת, גם עם סימפטומים מגוונים, וגם עם סוגים מגוונים, ובעיקר עם סוגי טיפול מגוונים. והמטרה של המפגש הערב זה לא לדבר ספציפית על הטיפול שאחד מכם מקבל או לא מקבל, אלא לראות לכם שזה באמת, אני חושבת שלימפומה זה דוגמה מאוד מאוד קלאסית של האומנות של הרפואה, מעבר למדע שיש ברפואה. אחד הדברים שאולי נטע לא נגע בהם זה גורמי סיכון, והרבה אנשים רוצים לדעת למה הם חלו, למה לי זה קרה ולא למישהו אחר. אז ברוב המקרים של לימפומה אנחנו לא יודעים, לרוב אין גורמי סיכון שאנחנו יכולים להצביע להם, אבל לפעמים יש חשיפות מסוימות כמו זיהומים, צהבת, הלוקובקטר, שהם מעלים את הסיכון ללימפומות מסוימות. אנשים שיש להם סיפור משפחתי, סליחה על השקיעות כתיב, של כל מחלה של מערכת הדם, הם בסיכון יותר גבוה לחלות גם בלימפומה. גם אנשים שיש להם סיפור אישי של מחלה אוטואימונית, כמו לופוס, דלקת פרקים מסוג רומטויד ארתריטיס. עישון לרוב זה לא גורם סיכון ללימפומה, אבל בלימפומה אחד, לימפומה פוליקולרית, זה כן התגלה כגורם סיכון. קרינה מייננת יכולה לגרום להרבה סרטנים, וכנראה גם ללימפומה, וחלק מהחשיפות התעסוקתיות, בעיקר חשיפה לעבודה חקלאית. אז זה הפואנטה של ההצגה היום, אנחנו מדברים על כל כך הרבה אפשרויות, גם של אבחון וגם של טיפול, ורציתי להציג לכם כמה דוגמאות של התייצגות שונה של לימפומה על אש קטנה, שזה לימפומה אינדולנטית שמתפתחת לאט, וכשאני מדברת על לאט, אני מדברת על בדרך כלל שנים, יכול להיות שנים רבות מההופעה הראשונה של המחלה, עד שהיא אפילו תצטרך טיפול, או עד שזה גורם למישהו לפנות לרופא ולשאול את השאלה, למה יש לי את הגולה הזאת בצוואר כל כך הרבה שנים, והיא לא מפריעה לי. אז חולה הראשונה שאני רוצה להציג לכם, היא חולה בת 56, היא גילתה בעצמה קשר לימפה במפסעה, אין לה תלונות אחרות, היא עובדת, היא מתפקדת, היא עושה CT-PET, ובסיטי-PET יש רק קשר לימפה אחד מוגדל במפסעה הימנית, כל הבירור שאנחנו עושים לה שלילי, אין לה מחלה מעבר לזה, בביופסיה זה לימפומה פוליקולרית, אתם רואים את העיגולים האלה, זה הפוליקולס בתוך הקשר לימפה, והיא מקבלת טיפול מקומי בהקרנות וריטוקסימאב, 4 מנות, זה רשות לא חובה, התוספת של הריטוקסימאב, ו4 שנים לאחר מכן אין לה עדות למחלה. לצערנו רק 10-20% מחולים עם לימפומה אינדולנטית או לימפומה פוליקולרית הם מתייצגים עם מחלה ממורכמת, ורוב החולים באים אלינו שכבר יש להם מחלה שמעל ומתחת לסרפת, עם קשרי לימפה בצוואר, בבית שחי, במפסעות וגם בתוך הגוף. והנה עוד מקרה של גבר בן 56, הוא גם הרגיש איזה גולה במפסעה, הוא מרגיש טוב, הוא מתפקד, הוא עובד, ואנחנו עושים לו ביופסיה, ושוב זה לימפומה פוליקולרית, אבל הפעם הלימפומה הזאת מפושטת לכמה מקומות בגוף, זה נקרא שלב 3, ומה שאנחנו מציעים לאותו גבר זה לחכות ולא לקבל טיפול. באופן פרדוקסלי, החולה הראשונה שהייתה לה לימפומה ממוקדת קיבלה טיפול בהקרנות, והחולה הזה שיש לו לימפומה מפושטת אבל בלי סימפטומים, אנחנו מציעים לו לחכות והוא מחכה.
ארבע שנים, הוא מחכה ומגיע למעקב כל ארבע חודשים, ושלוש שנים עברו, ועדיין המחלה לא התקדמה, והוא לא היה נזקק לטיפול. והספרות אומרת לנו שבין 10% ל-40% מהחולים עם לימפומה פוליקולרית, לא יזדקקו לה לטיפול, ואפשר לעקוב אחריהם בלי טיפול. אבל הרוב כן יזדקקו לטיפול. אז חולה דומה, קצת יותר מבוגר, עם פט סיטי שנראה אותו דבר, אבל הוא גם מגלה גולה במסעה, בבדיקה אנחנו מגלים קשרי לימפה מוגדלים אחרים, אבל להבדיל מהחולים הקודמים, יש לו תלונות, הוא ירד במשקל 10 קילו, בבדיקות מעבדה יש לו קצת ירידה בהמוגלובין, ולפי ההנחיות הבינלאומיות שלנו, במצב כזה כן כדאי לטפל, והוא מתחיל לקבל טיפול בכימותרפיה ביחד עם נוגדן מונוקלונני, מה שאנחנו קוראים טיפול ביולוגי. אז התשלובת שהוא קיבל זה RB, בנדמוסטין וריטוקסימאב, ונכנס להפוגה ובמעקב כל 4 חודשים, והוא גם ללא מחלה אחרי 3 שנים. אז 3 מקרים עם אותה מחלה, עם התייצקות קצת אחרת, וזה די טיפוסי. בצד שמאל אתם רואים את ההנחיות האמריקאיות לטיפול בפולקולר לימפומה, ואני ממש לא רוצה להיכנס לפרטים, אבל רק להרשים אתכם במספר האפשרויות הטיפוליות שיש לנו, שחלקם כן נכנסים לסל, חלקם עוד לא בסל, בדרך לסל, והשיקולים שאנחנו לוקחים בחשבון, שאנחנו מחליטים על הטיפול בלימפומה פולקולרית, זה מה המצב הקליני של המטופל, האם יש לו מחלות נלוות, מה התופעות הלוואי, האפשרויות לחולה הספציפי הזה, מה העדפות של המטופל לגבי טיפול, מה קיים בסל התופעות, תרופות ומה לא קיים, האם הוא קיבל טיפול קודם ומה הוא קיבל בעבר. אנחנו בדרך כלל לא חוזרים על אותו הטיפול פעמיים. ואז יש שאלה בלימפומה פוליקולרית, אחרי שהחולה מסיים את הטיפול הראשוני שלו, האם אנחנו רוצים לתת לו טיפול החזקה באחד הנוגדנים המונוקלונליים, אנחנו עושים את זה לרוב במשך 2 שנים, טיפול כל 2 או 3 חודשים, באחד הטיפולים הביולוגיים האלה. אני חושבת, מושי, שזה מספיק לעכשיו, כי אתה רוצה להציג חולה, ואני אעצור פה. רציתי להציג לכם עוד כמה סוגים של לימפומה, אבל נראה לי שאנחנו לא נספיק, אז בסדר? אני חושב שאולי את יכולה לצאת, ואני אעלה את המצגת שלי. אני בעצם אזכיר אם ככה את מה שכן רצית לומר, שיש לנו הרבה מאוד סוגים של לימפומות בדרגה נמוכה, בדרגת ממאירות נמוכה, ואנחנו בעצם הן די דומות בטיפול שלהן, וגם בהתנהגות שלהן, זאת אומרת, בצורה שבה הן גדלות לאט ודורשות טיפול רק לפעמים אחרי הרבה מאוד זמן. אני אציג לכם את הנושא של לימפומה בדרגה גבוהה, שהיא קצת יותר פשוט מהבחינה הזאת, כי מדובר בלימפומה מהירה, לימפומה שמתפתחת מהר, ואז בטיפול יורדת מהר. וזה שונה מלימפומה נמוכה, בדרגת ממאירות נמוכה, שבה היא באה, הולכת, לפעמים גם בלי טיפול, כמו ששמעתם, היא יכולה לרדת, אם טיפול יורדת, נעלמת לכמה שנים, חוזרת. בלימפומה האגרסיבית אנחנו צריכים לתת טיפול יחסית מהיר, והיא באמת מפושטת בעת ההבחנה, אין המון סוגים, למרות שתכף תראו שיש בעצם לא כל כך מעט, וזהו הפרדוקס, זאת אומרת, אם אנחנו נטפל בחולים האלה, נוכל לרפא די הרבה מהם, ודי מהר, באופן יחסי ללימפומה שהיא כאילו מתפתחת מאוד לאט, אבל קשה קצת להיפטר ממנו. ואני רוצה להציג לכם איזשהו מקרה כדי להדגים לכם את המורכבות, מנה גבר בן 55, שבעצם הובחן אחרי שהוא גם כן נישש איזשהו
גולה בצוואר, וגם חולשה, ובעצם עושה ביופסיה מהגולה, ויש שם דיפיוז לארג' ביסל לימפומה, שזה אולי הלימפומה הכי נפוצה, מבין הלימפומות בדרגת במהירות גבוהה, ובסיטי פט ניתן לראות שיש לו גם קשריות לימפה במקומות שונים, וגם איזשהו אזור מוגדל בתחול שקולט חזק באזור הזה, אז יש לו במספר מקומות, וזה מאוד אופייני, גם כן למחלות כאלה, דיפוז ראש ביסל לימפומה, ואיזה עוד אפשרויות היו יכולות להיות, אז בעצם לא עוד המון אפשרויות בדרגות במהירות הגבוהות, יש לנו את הברקית לימפומה שהיא מאוד מאוד מהירה ומאוד אגרסיבית יחסית לאחרות, ושוב, יחד איתה יש לנו גם את הטיסל לימפומה שלרוב הן לימפומות שמתפתחות במהירות ויחסית יותר אגרסיביות, והורדת את הלימפובלסטיק לימפומה שהיא בעצם סוג של לוקמיה חריפה, ולכן לא כל כך רלוונטית לסיפור שלנו היום. והאם דיפיוז לארג' ביסל לימפומה שאמרתי שהיא הנפוצה מבין הדוגמאות שהראיתי לכם למעשה עם מרבית הלימפומות בדרגה הגבוהה, אז האם היא מחלה אחת? אז אם אנחנו יודעים שהיא ממש לא מחלה אחת, יש לנו בתוך זה, ואני לא אכנס לזה כרגע לסוגים השונים, אבל כל סוג בעצם היום אנחנו לומדים שאולי יש לו גם טיפולים קצת שונים, במיוחד אם הוא חוזר בהתייחסות קצת שונה, ג'רמינל סנטר, ABC טייפ, דאבל היט, טריפל היט, פריימרי מדיאסטינל לימפומה, וכן הלאה, זאת אומרת, לכל תת סוג יש בעצם אולי טיפול שהוא טיפ-טיפה שונה בניואנסים, ולפעמים ממש בפרוטוקולים שונים. אז החולה הספציפי הזה קיבל טיפול בארצ'ופ, שזה הטיפול הסטנדרטי שלנו עדיין, גם אחרי בעצם כמעט 40 שנה, אותו טיפול לא השתנה בהרבה, פרט לעובדה שנוסף הריטוקסימה, באותו נוגדן ביולוגי, כמו שפרופסור פלטיאל סיפרה לכם, יחד עם תשלובת חמותרפית, וחמותרפיה היא טובה מכיוון שכל התאים האלה הם תאים שמתחלקים מהר, ואז הם גם מגיבים טוב לחמותרפיה סטנדרטית, ואפשר לרפא את המחלה. אחרי 6 מחזורים, כמו רוב החולים בדיפוז לארג' ביסל לימפומה, הוא מגיב טוב לטיפול והוא ברמיסיה. מה הסיכוי לחזרה? בינוני. לא מאוד גבוה, גם לא מאוד נמוך, הוא קיים. רוב החולים מצליחים להבריא בעזרת הטיפול הראשון, אבל איזשהו שליש מהחולים פחות או יותר, אנחנו לא מצליחים, זה תלוי כמובן בתת סוג המחלה, בכמה היא הייתה מפושטת וכן הלאה. אבל לכן אנחנו ממשיכים מעקב, אנחנו עוקבים אחרי החולים, והנה שאלה שכבר הייתי בפורום שאלתה איפשהו, זה האם לעשות PET-CT, וכמה PET-CT לעשות, אנחנו בדרך כלל נוהגים לעשות תוך כדי הטיפול, לראות שאנחנו בכיוון, ובסיום טיפול, בשביל לראות שאנחנו ברמיסיה, ואולי כמה חודשים עד חצי שנה אחרי, לחזור עוד הפעם, אנחנו לא ממשיכים לעקוב אחרי החולים מ-PET-CT, משום שיש הרבה פעמים קליטות לא ספציפיות, וגם כי אנחנו יודעים שכשהמחלה תחזור, אנחנו נראה את זה. אז אחרי שנה למרבה הצער בחולה הזה, שוב הייתה הגדלה של קשר לימפה בצוואר, ביופסיה חוזרת. למה? כי לפעמים יש הפתעות. פתאום אנחנו מגלים שזה לא דיפיוז לארג' ביסל לימפומה, אלא אותה לימפומה אינדולנטית שפרופסור פלטיאל הציגה קודם, או בכלל, לפעמים אנחנו מופתעים לגלות טיסל לימפומה או הודג'קין, או כל מיני דברים, כבר ראינו הכל, ולכן חשובה כל כך הביופסיה החוזרת. למרות שברוב המקרים זה יהיה אותה מחלה למרבה הצער, ואז הוא מקבל טיפול שאנחנו קוראים לו סלבג', כי אנחנו בעצם מנסים להוציא אותו מהמצב החדש הזה של חזרת מחלה, 2 מחזורים והחולה ברמיסיה. בגלל שהוא יחסית צעיר ובמצב כללי טוב, אז אנחנו עושים השתלה עצמית, אם מדובר בחולים מאוד מבוגרים, או עם הרבה מאוד מחלות רקע, אנחנו קצת נמנעים מהשתלה עצמית שהיא פעולה אגרסיבית, במילים אחרות אנחנו לוקחים תאים נורמליים מהדם, מקפיאים אותם בצד, נותנים חמותרפיה במינון גבוה, ואז מחזירים את התאים האלה כדי לשקם את מח העצם, וככה הורסים את התאים הגידוליים, מה הסיכוי להצלחה או לחזרה? טוב, לא רע בכלל, אבל עדיין יש סיכוי בינוני לחזרה. ולכן גם בחולה הזה אחרי עוד שנה, שוב הייתה הגדלה של קשר לימפה בצוואר, ושוב בדקנו וראינו שזה לא משהו אחר, וזה עדיין דיפיוז לארג' ביסל לימפומה, אז איזה אפשרויות יש לנו? לשמחתנו יש עוד אפשרויות ולא מעטות. יש היום תרופות חדשות, יש תרופה שנקראת פולטוזומה, זו תרופה של נוגדן, אבל קשור אליה איזשהו רעלן שנכנס לתוך התאים, והורג את התאים מבפנים. יחד עם תרופות חמותרפיות בתשלובת, היא נותנת תוצאות מאוד טובות, ואפילו ריפוי בחלק מהחולים. יש לנו את הטכנולוגיה החדשה, שלאט לאט היא תלך ותזלוג גם מהדיפיוז לארג' ביסל ללימפומות האחרות, ואנחנו די בטוחים
שהיא תהפוך להיות טכנולוגיה טובה, במנטל סל למשל, זה כבר הופך להיות טכנולוגיה שאפשר להשתמש בה, וכנראה גם ב-CLL ובלוקמיות, ואנחנו לאט לאט נגיע לכך שנוכל להשתמש, זה הקאר-T, אנחנו לוקחים את תאי ה-T הבריאים של החולה, אנחנו מחנכים אותם בעזרת הכנסת נוגדן, שיודע להיקשר לתאי הגידול, נוגדן אנטי-CD19, זה נקרא, זה חלבון על פני תאי הגידול, ואז מחזירים את התאים המחונכים לחולה, והוא תוקף, התאים האלה תוקפים את תאי הלימפומה, כמו שאתם רואים כאן. התאים הוחזרו לתוך הדם, התאים האלה הולכים אל התאים הגידוליים, נקשרים אליהם בעזרת הנוגדן ל-CD19, והורגים את תאי הגידול, בין אם הם בדם ובין אם הם בתוך הגידול, עם הצלחות מאוד יפות ולאורך זמן. אבל אם זה שוב חוזר אחרי קרטי, אז זהו, אין יותר מה לעשות. לא, לשמחתנו יש עוד מה לעשות. יש לנו תרופות חדשות כאלה שפועלים במנגנונים תוך תאים, יש לנו נוגדנים חדשים, יש לנו נוגדנים שהיום פועלים כמו קרטי. הם קושרים מצד אחד את ה-CD20, כמו המבטרה, ומצד שני מביאים את תאי מערכת החיסון של החולה והורגים את התאים האלה. אז אנחנו בהחלט מתקדמים. הרבה מאוד תרופות חדשות גם במחקרים קליניים, כך שהעתיד בהחלט נראה מבטיח אפילו לחולים בחזרות שלישית ורביעית, אבל כמובן, כמו שאמרתי, דווקא במחלות האגרסיביות יש לנו סיכוי טוב לרפא את מרבית החולים כבר בפעם הראשונה, בטיפול הראשון הפשוט עם הארצ'ופ. אז אני מודה לכם על ההקשבה, ואנחנו נעצור רגע כאן, כי מן הסתם יהיו הרבה מאוד שאלות שיעלו, אז נשמח לשמוע אותם. גל, אני חושב שאולי כדאי להעביר את את האנשים והמשתתפים ממיוט לאן-מיוט. כן, כולם יכולים לדבר. כן. לא, אני רואה שיש גם שאלות בצ'אט, אז אולי אני על השאלה הראשונה, איך קורה שפולקולרית הופכת לאגרסיבית? אז ללימפומות בדרגת ממאירות נמוכה, יש כמה תכונות. אחד מהם זה ההתפתחות המאוד איטית, התכונה השנייה זה היכולת שלהם לעבור התמרה למחלה יותר אגרסיבית. איך זה קורה בדיוק? זה קורה בגלל שכל תא, עכשיו אנחנו בתקופת הקורונה, אנחנו שומעים הרבה על המוטציה. מה זה מוטציה? זה שינוי גנטי באיזשהו גן שמקודד את החלבון הספייק של של הווירוס, ומוטציות יכולות גם לקרות בתאי גידול ובתאי לימפומה. אז משהו קורה בתוך התא, בתוך הגרעין של התא, שהופך את התא השקט הזה של לימפומה פולקולרית לתא יותר פעיל, יותר אקטיבי, יותר עם יכולת להתרבות. ואז כשהוא מתרבה בצורה ובקצב יותר מהיר, הופך להיות מחלה אגרסיבית. אנחנו רואים את זה גם ב-CLL, גם בלימפומה פולקולרית, וגם בלימפומות אחרות. פעם היינו חושבים שזה גזר דין, זה כבר לא ככה עם הטיפולים החדשים והשילוב של נוגדנים ביחד עם כימותרפיה, אנחנו גם מצליחים לרפא ולטפל במחלה שנית היותר אגרסיבית, אבל היתרון שיש במחלה שגדלה יותר בצורה יותר איטית, זה שבפוקס, באיזושהי טעות, יכולה לקרות מוטציה, שאם המוטציה הזאת מקודדת להתרבות יותר מהירה של התאים, אז המחלה תהפוך להיות יותר אגרסיבית. יש כאן כמה שאלות על החיסון, אז אני אגיד בשתי מילים. אחד, אין לנו קשר לקופת חולים, אנחנו לא יכולים לשנות שום דבר בסדרה עדיפויות, אבל אחרי החולים המבוגרים וחולים מדוכאי חיסון, כך שאתם הבאים בתור גם מי שבימים אלה לא התחסן, אז כנראה תוך שבוע, שבועיים זה יקרה. לגבי התגובות האלרגיות לחיסון, אז כן, בחולים בודדים היו תגובות אלרגיות חזקות מאוד, וזה בעיקר באנשים שלפני כן היו להם תגובות אלרגיות חזקות מאוד. זה לא אומר שאסור להתחסן, זה רק אומר שכדאי להתייעץ עם הרופא. אנחנו אומרים שגם לחולים עם תגובות אלרגיות מותר להתחסן, אולי צריך השגחה קצת יותר טובה בזמן החיסון עצמו, תתייעצו עם הרופא שלכם והוא ידע להגיד לכם את זה.
שתי שאלות שיש כאן לגבי קארטי. אחד, זה האם יש אפשרות לעשות לפני השתלה עצמית, לא בסל התרופות הישראלי, וזה גם עדיין לא מוכח כיותר טוב מהשתלה עצמית, ולכן בחולים שהם ברמיסיה ובתגובה טובה לטיפול המחלה החוזרת, אז אנחנו מעדיפים עדיין לעשות השתלה עצמית. בהחלט יכול להיות שבעתיד זה יהיה אחרת, אבל זה המצב כרגע, זה בקו שלישי. האם זה מתאים ללימפומת הודג'קינס? לא, אבל יש בניסיונות, כי הקארטים כנגד CD19 שלא קיים בלימפומת הודג'קינס, אלא רק בלימפומות נון-הודג'קינס, וגם מכל הסוגים כמעט יש CD19, שכנגדו אפשר להשתמש בקארטי, אבל בהחלט יש בניסויים קליניים גם קארטי להודג'קינס ולמחלות נדירות אחרות שאין בהם CD19. ההתפתחויות באש האחרון זה קארטי בפולקולר לימפומה, כשכנראה זה מאוד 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 מוצלח. אנחנו מאוד אופטימיים בעניין הזה. לגבי תופעות לוואי לארט-שופ, אז אם זה יכול לקרום לכאבי ראש, האם זה יכול לקרום לכאבים בשרירים או בעצמות, התשובה היא שכל תרופה יכולה לקרום לכאב ראש, זה כמעט תופעת לוואי של תפתחו פרוספקט של כל תרופה תמצאו שם כאבי ראש, אפילו אקמול, בוודאי ובוודאי שהטיפולים למיניהם יכולים לגרום לזה, וצריך לחשוב איך עוברים את זה בשביל למנוע את הכאבי ראש האלה. לגבי כאבים במקומות אחרים, אז בדרך כלל לא כל כך, אבל יכול להיות שתרופות כמו GCSF, שניתנת להעלאת הספירות שיורדות תחת הטיפול, תגרום לכאבים בעצמות. ולא נכון לגבי החיסונים שדווקא מדוכאי חיסון לא יטופלו, לא מדויק, יטופלו היטב, זה בטוח במדוכאי חיסון, ולהפך הם יקבלו עדיפות. כן, אורה. מה הסימנים של חזרת המחלה? אז קודם כל תלוי איזה מחלה. אם אנחנו מדברים על המחלות שמושי תיאר אותם, diffuse large B-cell lymphoma, אז אחרי 6 שנים הסיכוי שהמחלה תחזור, סיכוי מאוד קטן. זה לא אפס, אבל סיכוי מאוד קטן. במחלות הלש קטנה, אז יש איזה סיכוי, סיכון מתמיד שהמחלה יכולה לחזור, והיא יכולה לחזור באותה צורה שהתייצגה בפעם הראשונה. זה יכול להיות הגדלה של בלוטות לימפה, ירידה במשקל, עזרות בלילה, הרגשה של לחץ, או איזשהו כיפוח של איברים, כולל ירידה בספירות הדם בגלל כיפוח של מח העצם. יש כאן גם מישהו כאן ציין 6 שנים אחרי לימפומה, אז ככל שהזמן עובר, הסיכוי הולך ויורד בצורה מאוד משמעותית. אנחנו רואים שהסיכוי הכי גבוה בדרך כלל בשנתיים הראשונות לחזרה, ואחר כך הוא ממש הולך ויורד בצורה מאוד מאוד משמעותית. לא ראינו אף פעם חזרות מאוחרות, אבל זה נדיר יחסית. אני גם רוצה להגיד שבגלל הדבר הזה שהמחלה עלולה לחזור, מאוד מאוד חשוב להישאר במעקב. המעקב עם הרופא ההמטולוג זה לא רק לעבור על סדר היום ולעשות בדיקות מעבדה וכולי, זה גם שהרופא יבדוק אתכם, וגם שיהיה לכם כתובת, כי אם יש דאגה גם כעבור 6 שנים ואפילו 10 שנים, יש למי לפנות, וזה רופא שמכיר אתכם ומכיר את ההיסטוריה ואיזה טיפולים קיבלתם, אז המעקבים, כמה שהם מטרידים, הם מאוד מאוד חשובים. ושוב שאלות לגבי החיסון, האם אפשר לקבל חיסון במהלך טיפולים הכימותרפיים, אם הוא יעיל תוך כדי הטיפולים? התשובה, יש דיכוי למערכת החיסון, זאת אומרת, זה ברור, וגם הדיכוי הזה נמשך לאורך הרבה זמן. אז אם היה לנו את האפשרות, היינו אומרים, בואו נחכה 30 שנה עד שהדיכוי החיסוני ישתפר בצורה משמעותית, ורק אז תקבלו את החיסון. אבל מה לעשות, אי אפשר להגיד את זה. כי אין לנו עכשיו 30 שנה, אז עדיף לקבל את החיסון. יכול להיות שבעתיד אפשר לבדוק נוגדנים או דברים כאלה ולראות אם הוא צריך להוסיף לזה, אבל זה לא רלוונטי כרגע. הכי טוב זה לקבל את החיסון, מתוך ידיעה שיש סיכוי מסוים שהוא לא יעבוד מספיק טוב. אורה, אולי את רוצה לדבר על פרוגנוזה קצת, מבחינת מחלות שונות או סוגים שונים? אז מישהו שאל הפרוגנוזה של דאבל היט. אני חושבת שדאבל היט זה אולי הקבע האכיליס של מה שאנחנו קוראים לעצמנו הלימפומניאקים. מחלה שאנחנו מתחילים
להבין אותה מבחינה מולקולרית, אבל עוד לא הצלחנו להבין אותה מבחינת מה הטיפול המיטבי במחלה הזאת. ומה שמאפיין את המחלה של דאבל היט זה הימצאות גן מוכתב שנקרא סימק. וסימק הוא כמו שוט. הוא אומר לתאים להתחלק, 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 להתחלק. ולכן המחלות האלה מגיבות מאוד מהיר לטיפול, אבל הצרה הזה שהם יודעים גם לחזור. הם לא תמיד חוזרים, אבל הם יודעים גם לחזור ולחזור מהר, ואז אנחנו צריכים עוד פעם לתת טיפול מהיר וגם אגרסיבי. אז לצערנו, הפרוגנוזה של דאבל היט הוא לא כמו הדיפיוז לארג' ביסל הרגיל, אבל אני חושב שאם הטיפול הוא מהיר ואגרסיבי, אז יש סיכוי גם לרפא את המחלה הזאת, ואנחנו רק לומדים ומתקדמים גם בטיפול במחלה הקשה הזאת. ויש כאן שאלה של חשיבות לגילוי מוקדם במחלות אגרסיביות, אני חושב שאין כאן עניין, זה עניין של אנחנו רוצים לתת מענה כמה שיותר מהר, זה החשיבות של הגילוי המוקדם. אם זה התגלה שבוע אחרי, שבוע לפני, זה לא ממש משנה, כי המחלה מתקדמת מהר ודורשת מענה מהיר. שאלה נוספת, אולי אני מפנה אלייך אורה, כמה זמן אחרי סיום טיפולים כדאי לעשות שימור פוריות, בהנחה שהטיפולים לא פגעו בפוריות, אלא איזושהי התייחסות בכלל לנושא פוריות? אז שימור פוריות זה מאוד תלוי בגיל, במין ובאיזה טיפולים קיבלתם. אז אנחנו מאוד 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 מנסים לפנות חולים לשימור פוריות לפני טיפול, זה לא תמיד מתאפשר. אחרי טיפול, יש, קודם כל יש הרבה אנשים שאין להם בעיה עם פוריות, עם הטיפולים הסטנדרטיים כמו ארצ'ופ, והם יכולים להראות ולהיכנס להיריון. אנחנו בדרך כלל ממליצים על המתנה של עד שנתיים אחרי טיפול בלימפומה. אז אם אנחנו ממליצים על המתנה לרעיון שנתיים, אז הייתי ממליצה על אותו דבר לגבי שימור פוריות, אבל זה תלוי בגיל של המטופל, כי יש שעון ביולוגי ולפעמים, והחיים צריכים להימשך, אז אנחנו גם צריכים להתגמש עם ההמלצות שלנו. ושוב שאלה על הכיוון האגרסיביות, האם אפשר להעריך ממתי זה התחיל, נגיד בסטייג' מתקדם, סטייג' 4 שהוא סטייג' מתקדם, תראו, ככל שהזמן עובר, אז ברור שזה יתקדם, אבל הנה לדוגמה במחלות אגרסיביות, הסטייג' הוא קצת פחות מהווה משהו קריטי, זאת אומרת, אם זה סטייג' 3 או סטייג' 4, בדרך כלל הפרוגנוזה תהיה אותו דבר, טיפולים גם יראו אותו דבר, בין אם זה סטייג' 2, 3 או 4, אז אולי קצת פחות חשיבות לעניין הזה. אור השאלה ממש אלייך, האם החשד לחומרי הדברה כגורם אפשרי מתחזק או נחלש כיום? תחום המומחיות של זה באמת באמת תחום מאוד מתסכל מבחינה מחקרית, כי רוב המחקרים הם לא חד משמעיים. כמו שאמרתי, מה שכן אנחנו רואים באופן עקבי זה שאנשים שיש להם חשיפה חקלאית, עבר חקלאי, הם בסיכון יותר גבוה מאשר מישהו שלא דיווח שהוא חי בחווה או בקיבוץ או באיזושהי חשיפה חקלאית. הבעיה שרוב האנשים שעבדו בחקלאות לא נחשפו לחומר אחד. הם נחשפו להרבה חומרים וגם להרבה חיות וגם למחלות של חיות וכו' וכו'. אז אנחנו חושבים שיש כמה מחומרי ההדברה כמו ארגונוקלורין שהם כן מעלים את הסיכוי ללימפומה, חומרים אחרים כמו Roundup, גליפוסט, יותר שנויים במחלוקת, אבל יש עדויות בעיקר בחיות ובעבודות במעבדה, וקצת גם בבני אדם. יש גם היגיון ביולוגי מאחורי הקשר הזה, אז תנסו להיזהר מחשיפה לכל כימיקל שהוא לא
שהוא לא נחוץ, וגם מחומרי הדברה. זה בהחלט קשר אפשרי. הנה שאלה נוספת, לימפומה שטופלה בהצלחה לפני 6 שנים, אבל רק 5 מחזורים. האם זה משנה משהו לגבי הסיכויים להחזרה, קצב המעקב, אם קיבל מישהו קצת פחות כי היה לו רעילות, או כי היה לו כל סיבה שהיא? לענות? כן. המספר הטיפולים הם די rule of thumb. אנחנו, הם לא, זה לא חרות באבן, והחוק היה פעם שצריך לתת 2 טיפולים מעבר להשגת הרמיסיה, וזה אומר שאולי רוב החולים יכלו לקבל 4 מחזורים, וזה היה מספיק, אבל, ולאנשים היה את האומץ לבדוק את זה במחלות שהן ממוקמות, סטייג' 1 ו-2, אפילו במחלות אגרסיביות. ועוד לא בדקו את זה במחלות יותר מפושטות. אני יכולה להגיד לכם בצורה אנקדוטלית שרוב החולים שלי שמשום מה הפסיקו טיפול לפני הזמן, אבל הם היו במצב טוב שהם הפסיקו את הטיפול, הם עדיין בסדר ובמעקב אחרי 15 ואפילו 20 שנה. זה לא אומר כמובן שכדאי להפסיק טיפול לפני הזמן. לא, זה לא מומלץ, אבל אם 5 שנים יש שקט, אז קרוב לוודאי גם ל5 שנים הבאות יהיה שקט. צריך להגיד שכן, אנחנו עם השנים נבדקו פה ושם, נגיד 8 מחזורים לעומת 6 מחזורים, ונמצא ששישה מחזורים זה as good as. אנחנו כן בודקים את זה, אבל זה לא שבודקים בדיוק 5 מול 4, 4 מול 3 וכן הלאה. ובשלב 1 ו-2 יכול להיות ש4 זה מספיק. והנה עוד שאלה מכיוון הגורמי סיכון נורא, האם לימפומה יכולה להיגרם כתוצאה מקרינה אלקטרומגנטית? לא נראה ככה מרוב העבודות שנעשו בעולם, וגם מאוסף של עבודות, מה שנקרא מטה-אנליזות, אנחנו לא חושבים שיש קשר בין קרינה בלתי מייננת ולימפומה. יש עבודות באחברים ששמו אותם בשדות אלקטרומגנטיים מאוד מאוד חזקים, אבל זה דבר אחר, אנחנו לא נכנסים לא למיקרוגל ולא לשדות אלקטרומגנטיות חזקים כאלה, אז קרוב לוודאי זה לא גורם סיכון. והנה שאלה לגבי טיפול מיינטננס, טיפול משמר, מה בדרך כלל התוכנית וכן הלאה, אז בטיפול בלימפומות שהן אגרסיביות, כמו שאמרנו, עולה, יורד, הגענו להבראה, אנחנו לא כל כך, וזה כן מחקרים שנבדקו, לא כל כך חוזר טיפול משמר, או שיברנו אתכם, או שלא הצלחנו, וחוזרת טיפול מיינטננס לא כל כך עוזר לזה. לא אותו דבר בלימפומות אינדולנטיות או איטיות, שתיארה הוראה, שם אנחנו בהחלט משתמשים בטיפולים משמרים, וגם שם, כמו שציינו, אף אחד לא בדק 3 חודשים לעומת 6 חודשים לעומת 2, אבל כן נבדק למשל 2 לעומת 5 שנים, ונמצא ש2 טוב כמו 5 שנים, ורק 5 שנים היה קצת יותר רעיל מבחינת תופעות לוואי, אז אנחנו נוהגים לתת היום 2 של טיפול משמר במבטרה, בריטוקסימב, או גזייבה למי שטופל בגזייבה, למשך כ2, פעם בחודשיים עד 3, גם זה לא בדיוק נבדק אחד מול השני. פעילות ספורטיבית כגורם שמקטין סיכוי לחזרה של לימפומה נון-הודג'קינס, אני אגיד על זה משהו, ואורה בטח גם מה תרצי להגיד על זה משהו. אני חושב שאתם יודעים, כל פעם הוא יוצא קפה טוב, קפה רע, אכילת גבינה זה דבר טוב, אכילת גבינה זה דבר רע, לצאת יש דבר אחד שיש לו קונסנזוס בעולם הרפואי, וזה שפעילות גופנית תמיד טובה. מה שלא יהיה, אדם פעיל יותר טוב מאדם לא פעיל, ופעילות גופנית נורמלית, לא צריך לעשות מרתונים, אבל פעילות גופנית הליכה, פעילות גופנית קצת מאומצת, לא מאוד מאומצת, תמיד, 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 בכל מקרה, גם באנשים בריאים, יותר טוב מאשר אי פעילות גופנית, וזה אקסיומה באופן בסיסי. האם זה יכול למנוע להקטין סיכון של חזרה של לימפומה?
לא יודע, אבל זה בוודאי יכול להביא למצב שבו חס וחלילה לימפומה כן חוזרת, אתן במצב הרבה יותר טוב להתמודד איתה. מסכימה לגמרי. יכול להיות שמטופל יהיה גם לימפומה אגרסיבית וגם אינדולנטית, אורה? כן, כן. יש לנו אפילו מקרים שהוצאנו בלוטת לימפה אחת, קשר לימפה אחת, ובחצי אחד היה לימפומה אינדולנטית, ובחצי השני היה לימפומה אגרסיבית, או בדיקות מהחצם שראינו גם וגם, ויש לזה אפילו שם, אנחנו קוראים לזה קומפוזיט לימפומה, זאת אומרת, זה שילוב של שתי לימפומות ביחד. זה בדרך כלל אומר שהמחלה כבר עברה בצורה תת-קלינית, התמרה למחלה יותר אגרסיבית, ובדרך כלל גישה טיפולית זה לכיוון המחלה האגרסיבית במקרה הזה, אבל עם מעקב צמוד כמו שיש במחלה אינדולנטית, כי גם היא יכולה לחזור. שוב שאלה לגבי חיסונים, על הטיימינג, אני שוב אסביר את הנקודה. תראו, למשל המבטרה או החמותרפיה מדכאים את מערכת החיסון לפעמים אפילו שנים. ולכן, אם קיבלתם טיפול אתמול, זה לא באמת משנה אם תקבלו את החיסון עוד שבוע, עוד שבועיים, עוד שלושה. מה שכן משנה, זה אנחנו בהחלט לא חושבים שחולים נויטרופנים כדאי שהם יחוסנו. זאת אומרת, וזה בגלל הסיכון לזיהומים, אולי מהזרקה, או כשיורדות לפעמים תסיעות משנית לטיפולים, לא כדאי לקבל הזרקה כדי לא לדמם באזור של ההזרקה. אבל מבחינת הטיימינג של הטיפול עצמו, המבטרה מדכאת את מערכת החיסון, הטיפולים הכימותרפיים מדכאים את מערכת החיסון להרבה מאוד זמן. אז להגיד שהסיכוי עולה אם תקבלו את זה לא יומיים אחרי החיסון, אלא אחרי הטיפול, אלא 10 ימים אחרי הטיפול, זה יהיה יותר טוב? אף אחד לא יודע את זה, וכנראה שלא. אבל בעניין הזה, מושי, אני חושבת שהמסר לקהל הזה מאוד חשוב, זה בגלל שאנחנו מאוד מעודדים את החיסון, אנחנו קצת חוששים שהוא יהיה פחות יעיל, ולכן אנחנו מאוד מאוד מעודדים את המשפחה וכל מי שמסביב למטופל שלנו להיות מחוסן, גם כדי להגן על עצמם וגם כדי להגן על המטופלים. מה לגבי, יש כאן שאלה לגבי כאבים באותם אזורים שהיו לפני הטיפול, נגיד אם יש איזשהו גוש שלוחץ או משהו כזה, צריך לזכור שכאבים נובעים מפגיעה בעצבים. זאת אומרת, בגלל זה כואב. אם יש גוש ביד, זה לוחץ על עצב, זה יכול לכאוב לאורך זמן. וגם כשהגוש נעלם לגמרי, הלחץ על העצב, הזיכרון של העצב, או הפגיעה בעצב, נשארת הרבה זמן בפגיעות עצביות. וזה אתם יודעים מסיפורים בטלוויזיה על אנשים שרק אחרי שנתיים פתאום חזרו ללכת, או כל דבר אחר, פגיעות עצביות, זה פגיעות שנמשכות לאורך המון זמן, וזה לאו דווקא אומר שהמחלה שמה ועושה את הכאב הזה. אז צריך להיות אופטימי מהבחינה הזאת לומר שזה כנראה לא המחלה, אלא הזיכרון של העצב. מצד שני, לפעמים לוקח לזה הרבה מאוד זמן להשתפר. שאלות נוספות, אתם יכולים גם לעבור ממיוט לאן-מיוט, אם אתם רוצים לשאול בעל פה שאלות, אז אתם מוזמנים בהחלט לעשות את זה. כי כרגע אין עוד שאלות בכתב, אז... אפשר לשאול בבקשה? בבקשה. כן. אני רוצה לברר לגבי אנשים שהחלימו מקורונה. אני החלמתי מקורונה ואחרי חודשיים גילו לי את הלימפומה. והשאלה שלי עכשיו לגבי החיסון, בעיקרון המדיניות היא שלא נותנים לאנשים שעברו קורונה, לא נותנים את החיסון, ואני רוצה לדעת, בהמלצת הרופאה של דוקטור גולדשפיג, הרופאה שלי, הבנתי שכן חשוב, שלמרות שעברתי, לא לסמוך על זה, זה היה לפני 8 חודשים, לא לסמוך על הזיכרון החיסוני של הגוף מהמחלה, וכן להתחסן, אבל הבנתי מהרופא המשפחה שמשרד הבריאות לא מאפשר, האם יש לכם איזושהי ידיעה בעניין, או יכולת להשפיע על הנושא? זו שאלה באמת קשה. התשובה היא שגם דווחו באופן נדיר אנשים שהם חזרה להם הקורונה, למרות שהם כבר הבריאו ממנה, אבל נדבקו מחדש ליתר דיוק. דבר שני, במדוכאי חיסון בהחלט, כשבודקים אותם לפעמים לקורונה, אז לוקח הרבה זמן עד שמפסיקים למצוא אותה. לשאלה האם לקבל חיסון למי שכבר נדבק בקורונה, למעשה אין תשובה, כי במחקרים האלה לא נבדקו החולים
לא מדוכאי החיסון כמו שאמרנו, אבל גם לא חולים שהיה להם קורונה וחוסנו מחדש, אז זו שאלה שהיא קצת פתוחה, ואני מניח שמבחינת סדרי עדיפויות, אז קודם כל יעדיפו לחסן כמובן אוכלוסייה שהיא לא נדבקה או לא חוסנה, כדי לאפשר להם להתחסן מתוך הנחה לא תלושה, אלא אפילו סבירה שאת כן מחוסנת. זה נכון שיש לך איזשהו דיכוי חיסוני שאולי מנע ממך להתחסן, אבל בכל זאת רוב הסיכויים זה שאת כן מחוסנת. אוקיי, כמה דברים שוב בענייני עצבים. אחד, לגבי תסמונת הורנר, שוב, תסמונת שבה יש לחץ על גבי עצב כתוצאה מלחץ של גידול על גבי העצב, ועדיין יש את הנזק, אז שוב, אם עצב שנפגע, שני דברים. אחד, אנחנו אף פעם לא יודעים כמה זמן ייקח לו להתרפא, אם בכלל, ולהפך, אני אף פעם לא אומר, וזה למדתי, אני אף פעם לא אומר לחולה, זה לעולם לא ישתפר, כי הופתעתי שאנשים שאפילו היו משותקים, קמו על הרגליים וחזרו ללכת, אחרי שנה, שנתיים, באותה מידה, אנשים שסבלו מכאבים על פני חודש, חודשיים, שלושה, ארבעה, ופתאום דברים התחילו להשתפר בהדרגה. אם יש טיפולים לזה, כן, בפירוש, יש טיפולים לכאבים, לא כל כך בשביל פגיעות מוטוריות, פגיעות של, של שרירים שהפסיקו לעבוד, אבל טיפולים לכאבים משנית ללחץ, או משנית לפגיעה עצבית מתרופות, יש טיפולים, הם גם לא מושלמים למרבה הצער, ולא תמיד עוזרים, אבל כן כדאי להתייעץ ספציפית עם הרופא המטפל שלכם, לראות מה אפשר לעשות. שאלות נוספות, גם בעל פה. שאלה לגבי תיעדוף של החיסוני קורונה ללימפומטים. מה שאני שמעתי מהרופא המשפחה שלי זה שעוד אין תיעדוף ברור. זאת אומרת, כרגע מחסנים אוכלוסיות בסיכון, אוכלוסיות מבוגרות וצוותי רפואה. מתי תורנו יגיע? זאת אומרת, ההגדרה מבחינת משרד הבריאות הייתה לחסן קודם כל צוותי רפואה ואנשים בקבוצות סיכון הכי גדולות, שזה אנשים מאוד מבוגרים או עם מחלות רקע מסוימות, אבל בעיקר אנשים מבוגרים, זה התחיל מעל גיל 80 ויורדים כלפי מטה. החולים מדוכאי חיסון בהחלט ברשימה הזאת, ואתם יודעים, קצת כמו במדינת ישראל, כמו שגיורא כתב באיזשהו מקום שהוא קיבל חיסון אחרי 5 ימים, במדינת ישראל לפעמים מי שלוחץ וצועק יותר מקבל יותר, לא נעים לומר את זה. אז okay. בהחלט מותר לכם לבוא ולהגיד, אנחנו מדוכאי חיסון, אנחנו בהחלט בעדיפות על פני האנשים שהם לא מדוכאי חיסון, אבל אולי לא בעדיפות על פני בני ה-80 עם יתר לחץ דם, שהם כמובן האוכלוסייה בעדיפות הכי גבוהה. תודה. ויטמין פי.